שלום ילדים יקרים, יחזקאל הנביא פרק ו'. פה נלמד על נבואה שכל העבודה זרה, הבמות, הפסילים יהרסו, והעובדים שלהם יהרגו בידי הכסדים ליד המזבחות הארוסים. חלק מישראל לא יהרגו אלא ייקחו אותם לגלות לארצות של הגויים, הגולים יזכרו שהקדוש ברוך הוא יתרה בהם והוא יזהיר אותם בעצם על ידי הנביאים שלו, שאם הם לא יתנהגו יותר טוב, אז הם יהרגו או שיקחו אותם לגלות. פה נלמד גם נבואה, שאלה שחטו, בעצם יהיה להם מיטה, איזה סוג מוות, באחת משלוש מיטות, או בדבר, או בחרב, או ברעב, והארץ תהיה שממה, כולם ידעו שהיד של הקודש ברוך הוא עשתה את כל הדברים האלה. בואו נראה את זה בפנים. ויהי דבר אדינו אלי לאמור אומר יחזקאל הנביא. זה נבואה בעצם שנאמרה ליחזקאל שהוא נמצא בגלות בבל. על זה, על בני ישראל שנמצאים בארץ ישראל בירושלים, שם הוא קיבל את זה עליהם, ואת הנבואה הוא יגיד לגולים, לאלה שגלו שנמצאים בבבל, כדי שהם ידעו שהפורענות שתבוא אליהם ועל האחים שלהם בארץ ישראל, הכל בדבר הקודש ברוך הוא והגזרה שלו. והוא אומר לו ככה, הקודש ברוך הוא, בן אדום. מתי שהקודש ברוך הוא אומר לו בן אדום, זה הכוונה, תהיה ענב, כדי שתוכל לקבל את הנבואה, כדי שיגיע לך נבואה. מי שלא אונוב, הקודש ברוך הוא לא יכול להיות ביחד עם גאפתן. אז כל הזמן בן אדום זה תהיה ענב. שים פה נכו, תסובב את הפנים שלך אל אורי ישראל, לכיוון ארץ ישראל, בעצם לכיוון הערים של ארץ ישראל, וינובה עליהם, ותגיד כלפיהם את דבר הנבואה, מה שיבוא ויקרה להם, ואומרתו, וככה תגיד להם. הורי ישראל שימו דבר אדוני אלוהים, הרי ישראל תשמעו את מה שיקרה לכם, מה שהקודש ברוך הוא אומר שיקרה לכם. כה יאמר אדוני אלוהים להורים, כך אמר הקודש ברוך הוא להרים הגבוהים ולגבועות, ובעצם לגבעות, אלה שהן פחות גבוהות, על הערים שהן פחות גבוהות. לאפיקים, לאפיקים זה בעצם הצרים שבין הערים והגבעות. ולגיויויס, לעמקים הגדולים והרחבים שבין הערים, אלו המקומות שבני ישראל בדרך כלל הקימו שם את הבמות ומבדו לפסלים ולבוי דזורת. הנני אני מביא עליכם חרב, אומר הקודש ברוך הוא, קודש ברוך הוא הולך להביא עליכם את החיילים של הכסדים ששולפים את החרבות שלהם, הם יבואו עליכם ואיבדתי במויזיכם, והם ינצו את הבמות ויארגו את אלה שעבדו לבמות האלה, ונושמו מזבחו יזיכם, כל המזבחות שלכם יהיו שממה, כי העובדים שלהם או שיארגו או שיקחו אותם לגלות, ונשברו חמוניכם, הפסילים שהם עבדו להם לשמש, חמוניכם זה מהפסילים שעובדים לשמש, וישברו כולם. ויפלתי חלליכם, עובדי עבוד זרה, יהרגו, ימותו לפני גילוליכם, ליד, הם ימותו ליד הפסילים האלה שאותם הם עבדו, וכולם ידעו את הסיבה שבגללה נהרגו, למה? בגלל שהם עבדו עבוד זורה. ונוסעתי אספיגרי בני ישראל, הקודש ברוך הוא ייתן את הפגרים, אלה שימותו, שנהרגו בחרב של הכסדים לפני גילוליהם, אני אתן אותם שאותם שעבדו בעצם, ולא יזכו להיקבר, שם הם יעמדו ליד הפסלים שלהם, וזה יריסי את עצמו יסייכם, קודש ברוך הוא, העצמות של הנהרגים יפוזרו, זה יריסי, זה כמו יזרה לרוח, קודש ברוך הוא יפזר אותם, סביבו יסביחו יסיכם, סביבות המזבח שעליהם עבדו אל אלוהים אחרים והקריבו עליהם קורבנות, וככה יראו כולם את העונש שלהם. למה זה קרה? בכל ילמו ישבו יסיכם, בכל מקום שאתם גרים בארץ ישראל, בעצם אהורים תחרבנו, כל הרי ארץ ישראל תחרבנה, בעצם הכל יחרב, בידי הכסדים יחריבו אותם, ואלה שעוזרים לכסדים גם, והבמויס תשומנו, הבמות שבנו על, שעזו על זה עבדו, לא בעצם אף אחד, הכל יש שממה, אף אחד לא יבוא לשם על הבמות האלה, כי אלה שעבדו את זה יהרגו או שיקחו אותם לגלות. למה? למען יחרבו וישמו מזבחו יסיכם. כל זה יקרה למה? כדי שכולם יראו שעל כך בא עונש, ועבודת האלילים, בעצם על זה, עבודת האלילים, זה סיבת הפורענות. למען יחרבו וישבו בזכם, למה? שכולם ידעו, ונשברו ונשבסו, בעצם הם ישברו כל המזבחות האלה, הבמות האלה, וישבטו מעבודה, אף אחד לא יעבוד על זה שום דבר, גילו להיכם, שכולם יראו שאין מי שיעבוד להם, ונקדעו חמוניכם, כולם יראו שהפסילים שעבדתם שם על השמש, חמוניכם זה הפסילים של השמש, הכל נקדעו, בעצם נעקרו מהמקום, ונמחו מעשיכם, ולא יעבדו יותר לאלילים בארץ ישראל. זה מה שהקודש ברוך הוא יעשה, ונופל חולול בסויכיכם, והמתים יהיו כל כך הרבה שם בעם ישראל, ירבו מאוד, נפל חלל בסויכיכם, בעצם וידעתם כי אני אדוני, ואז תדעו שיש דין ויש דיין, והקודש ברוך הוא מעניש אתכם על המעשים הרעים, ושוב לא תגידו יותר שזה סתם קרה, סתם יקרה, זה לא קורה סתם. ויסרתי ביויס לוחם פליטי חרב, הקודש ברוך הוא ישיר, והוא יסרתי, השם ישיר מהם רק קצת שליש
שהם לא ימותו או יארגו, ביועיס לוחם פליטי חרב בגויים, והשליש שנשארים, הם יקחו אותם לגלות נרד ישראל לבין הגויים, בהיזורויס, יחם בו ארוצויס, ויפוזרו כמו זורה, ויפוזרו בין הארצות רבות, שם הם יהיו בגלות כולם, וזוכרו פליטי חם או יסי בגויים אשר נשבו שום, ואחרי שהם יקחו אותם לגלות לבין הגויים, הם יזכרו, כולם יזכרו בעצם את הטובות שהשם עשה להם טוב, ושסלח להם לפעמים הרבה פעמים על הפשעים שלהם, והוא שלח את הנביאים להזהיר אותם, שיפסיקו מהמעשים הרעים כדי שלא יניש אותם, אשר נשברתי אס ליבום הזוינה, אשר סור מיולי, שהשם מחל עליהם, בעצם אשר הקדוש ברוך הוא מחל להם כל כך הרבה פעם אחרי פעם, עד שהם הפסיקו לעבוד את הקדוש ברוך הוא, ליבום הזוינה בעצם הלב הערל, ועיניהם הזוינויס אחרי גילוליהם, והם לא חזרו בתשובה את העיניים שלהם, וכל הזמן הסתכלו איפה שלא צריך, והמשיכו לעבוד עבוד אזור, ונוקויתו בפניהם, אחרי שהם נהנשו ויקחו אותם, לקחו אותם לגלות, הם יריבו עם עצמם, והם ייסרו את עצמם, למה עשיתי את זה? למה? אלו רואויס אשר עשו לכל תויבויסיהם, הכל בגלל הרעות שהם עשו בעצם האלה, זה מה שהביא להם את הפורנות, זה מה שגרם להם, הכל בגלל התואבות שלהם, הדברים הנוראים הלא יפים שהם עשו, ויודו כי אני אדוני, אחרי שהם יזכרו בכל העזרות של הנביאים, שבעצם יתחילו, שאמרו להם להתנהג טוב, ואם לא, אז תבוא להם הפורנות, אז הם ידעו שהקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא בעולם, שהעזרות יתקיימו, והוא מקיים את הדברים שלו, לא ילחינום דיברתי לעשות לו אמורו הזויס, הפורענות הזה לא באה לכם בחינם, אלא בגלל המעשים הרעים שלהם, שיראו לעשות פעם אחר פעם. כה יאמר אדוני אלוהים, כך אמר הקדוש ברוך הוא ליחזקאל, אכה בכפכו, תכה כף יד בכף יד, כפיים, ורקה ברגלכו, תדפוק רגליים שלך בקרקע, ואמור, אוח, ותכונן בצער, תגיד קינה, תגיד אח, כואב, אל כל תויבויס, תגיד איך בעצם תיכונן על כל התואבות הרעות, בעצם רואויס בייס ישראל, כל הדברים הרעים שעשו בייס ישראל, בעצם מה שהם יביאו עליהם את הפורענות, אשר בחרב בורעוב ובדבר יפוילו, שחלק ימותו בחרב, חלק ימותו ברעב, וחלק ייפלו במגפה. אורוחויק בדבר יומוס, מי שנמצא רחוק מהעיר וחיילי הכסדים לא יתפסו אותו, הוא לא יצליח לברוח, כי הוא ימות בדבר, הוא יעקוש ברוך, הוא ימית אותו במגפה, והקרוב, הקרוב שהאויב יתפוס אותו, בחרב ייפול, הוא ייפול בחרב של האויב, והנישור, זה שלא מת במגפה או בחרב, מי שנשאר, והנוצור, מי שיתחבא אחרי חומות העיר ירושלים הנצורה, גם הוא לא יצליח לברוח, ברעוב, ברעוב ימוס, וחילי שיחה מוסיבום, הוא ימות ברעב, והכעס של השם והרצון שלהם לחלות אותם, הקדוש ברוך הוא יגמור עליהם את הכעס, הכל יושלם, וכולם יומתו בחרב או ברעב או בדבר, יישארו רק אלה שהקדוש ברוך הוא גזר עליהם, שיקחו אותם לגלות לבין האומות, ואותם בודדים שהשם ייתן להם את היכולת לברוח, ולהתחבא בארץ, אחרי החורבן והתאספו, הם בעצם יישארו עם גדליה בן אחיקום, וידעתם כי אני אדוני, ותדעו שהקדוש ברוך הוא זה שמביא את הפורענות עליכם, ולא תגידו שזה סתם מקרה, ביועיס חלליהם, בסויר גילוליהם, שהמתים יקחו אותם, ימותו לידיד הפסילים שלהם, סביבו איס מזבחו איזיהם, הם ימותו ליד המזבחות שעליהם זפכו לעבודה זרה, ככה בעצם ימצאו כל המתים אל כל גבעו, רומו בכל ראשי הורים, ככה יצא שיהיה כל כך הרבה מתים על כל גבעה, כל רמה, כל ראשי הערים שעבדו שם לפסילים, שם יהיה מתים, וסחס כל עץ רענון, ומתחת לכל עץ רענן שעבדו מתחת לעץ הזה, שהקדוש ברוך הוא נותן לו, הקדוש ברוך הוא זה שמחיה את העץ הזה, ואתה הולך ועושה מתחת לזה עבירה, וסחס כל אלה, בעצם, ובתחס כל אילו עבותו, מתחת לכל אילן, אילו זה אילן, בעצם אילן שהענפים שלו מרובים, שעבדו מתחת לענפים שלו לעבוד אזורי, מקוים אשר נוסנו שום ריח ניחויח, מקום ששם הקטירו שם קטירס שמעלה ריח ניחויח לכל גילוליהם, לכל סוגי הפסילים שלהם, בכל המקומות האלה הרבה הרבה ימותו שם וידעו כולם שזאת הסיבה, שבגלל הסיבה הזאת הקדוש ברוך הוא יניש אותם ונוטיסיס יודיע להם, והקדוש ברוך הוא בעצם ירים את היד שלו החזקה עליהם ויקה אותם, ונוסעתי יסורת, הקדוש ברוך הוא ייתן את ארץ ישראל שמומו, שיש שממה ואף אחד לא יישב ואף אחד לא יגור בה, ומשמו שאלה שרואים אותה יתמאו, משמו, וואי איך זה קרה, איך זה נהיה כל כך שממה, ממדבר דבלוסו, כמו המדבר בדבלוסו, ככה יהיה בכל משהו יסיכם, ככה יהיה מקום בכל, הכל יהפוך כמו מדבר שממה, כל מקום שאתם גרתם, ויודו כאני אדוני, ואז כולם ידעו, שהכל, הקדוש ברוך הוא, כל הפורענות באה לכם מהשם, כי הוא זה שמעניש על אלה שעברו על המצוות שלו, עד כאן פרק ווב, ילדים יקרים, בפרק הבא נלמד נבואה, על כשתבוא הפורענות, שהיא תבוא מהר, וגם על חורבן הארץ, השם ירחם, להתראות ולהשתמע בפרק זין.